יאללה אדומים. שתי לזה. גבר. שתי לזה. אופה, וואו! וואט דה פאק אחי? וואו! אני לא מאמין שזה ככה. וואט דה פאק, איך הוא נפל כמו גופה? יש לך את זה בווידאו גיא? נראה לי שנפלתי עם הידיים, נפלו לי הידיים, אני מפחד. איפה מה אתה? מאיזה? נראה לך ששואלים אותו בכלל? מישהו ישאל אותו אם הוא יכול להמשיך או לא? וואו אחי. אחרי דבר כזה לא שואלים אפילו אם הוא יכול או לא. הוא לא יכול ללכת. וואו, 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 וואו. אין לי מה להגיד שם. וואו, אני לא יכול להפסיק לצלם, כאילו, לא יודע. וואו. המנצח בקרב בנוקאוט. כן, כן, כן. כן, זה...